קשות שפרסמנו כאן אמש של נער שתוקף באכזריות אדם מבוגר. שמו של האיש בן ה-68 הוא רושל עבדין חייב, מצבו עדיין קשה. הנער בן ה-15 טוען שהיה שיקור, אביו עכשיו מתנצל. הדיבור של כתבנו גיא פלג וגלעד שלמור. את האלימות האכזרית הזאת גם התוקף בן ה-15 שבתמונה לא הצליח להסביר. גם לאחר שהודה במעשיו והתנצל, לא הצליחו במשטרה להבין מדוע תקף הנער את רושל עבדין חייב בן 69. בתמונות ניתן לראות שלאחר סדרת הבעיטות הראשונה בדק הצעיר את מצבו של הקורבן, ואז מסיבה בלתי ברורה תקף שוב. לאחר מספר דקות קצרות ניסה הקורבן לקום, אך ללא הצלחה. האמבולנס פינה את עבדין חייב במצב קשה לבית החולים. בעוד עבדין חייב ערירי מדרום תל אביב נלחם על חייו בבית החולים, נלקח הנער הצעיר לדיון בהארכת מעצרו. באמצע הדיון קם וסיפר שהיה שיקור. אמו התעלפה ונפלה על רצפת בית המשפט. אביו לא הצליח להפסיק לבכות. רוצים להביע את צערנו מול הקורבן, מקווים שיחלים במהרה ממצבו הקשה. בימה האחרונה הספיק הנער להודות ולשחזר. בחקירתו אמר ששתה עם חברו בבית. אחר כך יצאו להסתובב ברחוב ופגשו בעבדין חייב. בהודעתו סיפר שביקש מעבדין חייב סיגריה, אך זה קילל אותו, מה שהוביל לקטטה שתוצאותיה רואים בתמונות האלה. הוא התחרט על הדברים ולא מבין כיצד הוא הגיע למצב הזה, כיצד למעשה הוא רואה את עצמו היום כמביט מרחוק על מי שעשה את זה כאילו זה לא הוא עצמו. חברו של הנער נמלט מהמקום בתחילת התקיפה. הוא נעצר על ידי המשטרה אך שוחרר לביתו. ברחוב תשרי שבשכונת עזרא, זירת התקיפה, רק כתמי דם נותרו עדות דוממת לתקיפה קשה. אנשי השכונה מצאו את עצמם היום בהלם לנוכח התמונות הקשות. עכשיו לא יודעת, רוצה לחפש בית אחר דחוף. מחר מחרתיים יעשו לילדים שלי, זה היגיון? מה יהיה? ביום שני הקרוב יוגש נגד הנער כתב אישום בגין תקיפה חמורה. עוד תקיפה חמורה בידי בני נוער ששתו יותר מדי ואיבדו שליטה בימי החופש הגדול. שרק החל.